שליחנו, רון בן ישי, ברחוב רון, בוקר טוב. בוקר טוב, אכן ברחוב. העוצר הסתיים לפני שעה ושלוש דקות, וקייב מתחילה לחזור לאט לאט לחיים, לא מלאים, אבל יש כבר תנועה ברחוב, אנשים הולכים, קונים מזון אני רואה, קר מאוד, הבוקר קר מאוד, הטמפרטורה היא מינוס אחד, מינוס שתיים, אבל שימשי, אבל שימשי, זורחת. יש שמש כזאת שנותנת תחושה שימשי. כאילו הכל בסדר. לא, לא, זה נכון, אבל קר נורא. ומה שחשוב הוא שעוד ככה ממלא אותנו אופטימיות, זה שהלילה היה לילה שקט. הלילה הכי שקט מאז התחילה המלחמה. אנחנו ביום החמישי של המלחמה, ובאמת ישנו מצוין. לא היו סירנות, לא היו התפוצצויות. רק לפנות בוקר היו איזה שתי התפוצצויות, כנראה טילי קרקע-קרקע שהתפוצצו רחוק מקייב. יחסית על איזה מתקן צבאי. מה שמפתיע אותנו גם הבוקר זה מדיווחים אמריקאים ודיווחים של ותמונות לוויין, מתברר שהכוחות הרוסיים העיקריים נמצאים במרחק הרבה יותר גדול מקייב, מכפי שחשבנו, מכפי שאמרו לנו גורמי מודיעין אוקראינים. אני מדבר עם גורם מודיעין אוקראיני מאוד בכיר, והוא אמר לי שהם 30, אתמול, שהם 30 קילומטר פחות אפילו מהעיר, והיום מתברר שהם 80, אולי אפילו 100 קילומטר. איך מסבירים את זה, רון? אני חייב להבין את זה שנייה. אני מוכרח לשאול אותך כדי להבין. איך מסבירים את הדיסוננס הזה באינפורמציה שאנחנו סופגים מאז יום שישי? תחילה אמרנו, הרוסים עם יד קשורה מאחורי הגב כנראה ייכנסו לקייב. אחרי זה אמרנו, הם כבר בתוך קייב. אתה אמרת. יכול להיות שאני אמרתי, אני מודה. עטילה, אתה אמרת ש... אני מודה, אבל גם הניו יורק טיימס אמר את זה. גם הניו יורק טיימס כבר הודיעו שהם בתוך קייב. ועכשיו אתה אומר, הם בכלל רחוקים ממה שחשבו. זה... לא, לא, לא. מי שהיה בתוך קייב, ונמצא עדיין כנראה בתוך קייב, זה הספצנאץ, זה הכוחות המיוחדים הרוסיים. יש להם צוותים שנמצאים בעיר, ובגלל זה היה העוצר הזה, שהתחיל בשבת ונגמר הבוקר, הכוחות הביטחון האוקראינים פשוט ערכו מצוד אחריהם ואחרי המשטפים האוקראינים שסייעו להם. הצוותים האלו ניסו לזרוע בעלה ופוצצו כמה מטענים קטנים ליד תחנת הכוח הראשית של קייב. הם אכן היו בתוך קייב ואפילו במרכז קייב, אבל הם כבר לא שם. ומי אתמול בצהריים, למשל, אנחנו לא שומעים ירי נשק קל שאפיין את שני ימי הלחימה הראשונים, כשהספצנאץ, הכוחות המיוחדים הרוסיים, היו כאן. חוץ מירי אזהרה לדוב גלהר מערוץ כאן 11, שיצא לרחוב לדווח בעוצר, וכוחות הביטחון האוקראינים, הם לא מבינים חוכמות. כן. תגיד, זון, עכשיו, מה עכשיו? בעצם, תראה, מצד אחד מדברים על איזשהו ניסיון דיפלומטי כזה, שלא בטוח שיצלח. אנחנו יודעים שזלנסקי פסימי לפחות כלפי חוץ. מה לוחות הזמנים, או למה אתם צופים קדימה? אמרת, לילה שקט עבר על כוחותינו, מה הלאה? תראה, ראשית כל נראה מה יקרה שם בגבול בלרוס, אוקראינה, כשהמשלחות ייפגשו, אם הם ייפגשו. המשלחת האוקראינית, כך מוסרים לנו, עדיין לא יצאה לדרך, והיא עוד מעט תצא לדרך מארמון הנשיאות שנמצא כחצי קילומטר, מאזור הממשלה שנמצא כחצי קילומטר מאיתנו, והם ייסעו לגבול בלרוס. על הדרך הם כנראה יראו את השיירות של הטנקים והנגמשים הרוסיים. אחרי שהם יתחילו לדבר, נראה מה קורה. אז גם
נראה אם תתחדש הלחימה. פשוט מאוד נתחיל לשמוע את הסירנות ואת קולות הנפץ של טילי השיוט והטילים הבליסטיים, ונבין מה קרה, או שלא נשמע אותם, ואז גם נבין מה קרה. כן, אתה יודע, הייתה בינינו הסכמה לפני יומיים, נדמה לי, שאפילו אמרת לי, וואלה, פה אתה צודק. וצחקנו על העניין הזה, ואמרתי, זה לא מלחמה, זה לא שום דבר שאתה מכיר, ואתה ראית מלחמות בעיניים מכל כיוון אפשרי. נכון. עכשיו, תראה, גם עכשיו המלחמה הזאת מתנהלת מוזר. זאת אומרת, האם יכול להיות שהרוסים לא נערכו? אני שואל אותך מן הפרספקטיבה הצבאית, כלומר, כן. זה לא תוכנן כראוי, כן. זה לא, לא, מה הולך פה? מדהים, מדהים. תראה, אני אתה יודע, אנחנו עוד בהתחלה, ובוודאי עוד התבררו עובדות, אבל יש פה מחדל מדהים של המודיעין הרוסי. אני אגיד לך איך אני מגיע למסקנה, אבל לפני שאני אגיד לך את זה, אני אזהיר אתכם שיש הבדל בין מה שקורה בדרום אוקראינה, שם מתנהלת מלחמה. מלחמה ממש עם טנקים, עם זה, הטנקים שיצאו מחצי האי קרים ומתפרסים עכשיו לשתי זרועות, אחת הולכת מזרחה לכיוון מריופול ואחת הולכת לכיוון מערבה לכיוון אודסה, ושם יש לחימה, שם יש לחימה קשה כמו שמוכר לנו. לעומת זאת, בצפון אוקראינה, איפה שאנחנו נמצאים, בערים קייב וחרקוב, קייב הבירה וחרקוב העיר השנייה בגודלה, פה מתנהלת לחימה אחרת לגמרי. לחימה נגד מחנות צבא על ידי כוחות מיוחדים. לחרקוב הם התחילו להיכנס, ופה הסימן הכי מדהים לגבי המחדל של המודיעין הרוסי. תראה, הם נכנסים לשם עם ג'יפים ממוגנים, כמו שאנחנו ממש אותו דבר, באותה שיטה שבה אנחנו מפזרים הפגנות ליד רמאללה, כן. ומפזרים הפגנות לא, אפילו לא ליד הגדר בעזה, אלא אותם ג'יפים ממוגנים, הם נכנסים. עכשיו, האוקראינים לא מחכים להם עם אבנים ובקבוקי תברה, אלא עם RPG, רקטות ג'בלין, וכל הדברים האלו, והם פשוט עושים בהם שמות. הרוסים חשבו שהם יפזרו הפגנות, והם נתקלים בהתנגדות צבאית אמיתית. מדהים. במטולי RPG, בקלצ'ניקובים, והם חוטפים. טוב, נדמה לי שגם החומר הזה, הציוד שנשלח עכשיו מן המערב, והוא מוזרם בנדיבות מן היום השני-שלישי, נדמה לי גם זה נותן לאוקראינים תחושת יכולת, ואולי אפילו מכניס בהם מוטיבציה להילחם מול הרוסים. נכון, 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 ובצדק נותן להם תחושת יכולת. גם הצבא הרוסי, תסלחו לי שאנחנו שיבחנו אותו, אתמול ראיתי וידאו, זה היה וידאו, של שיירת אספקה, שברור לגמרי שהיא טעתה בדרכה, והיא נכנסה לאיזה שכונת מגורים בחרקוב, והיא מחפשת, ואתה רואה לפי ההתנהלות שלה שהוא מחפש את הדרך, איך יוצאים מפה. זה, תאמינו לי, אני מופתע. כן. טוב, רון בן ישי.